הנה. בדיוק. אז זה מי... כאן זה בתשח. ועוד קצת אחר כך. וזה היום. רואים את זה גם פה. אליעזר, תגיד שלום לאנשים. בוקר טוב לכם! מתקרב האחרונים שנה אחרי שתצלם תבואו. ברוכים הבאים לנווה אילן. אני מאוד שמח שבעזרתו של ברק אתם הגעתם לכאן, כי הוא יודע להפעיל את האלקטרוניקה ולזמן אנשים, אני לא יודע את זה. לא שווה בכפתורים כלום. ואני אחד משלושים ואחד החלוצים שלפני 70 שנה וחמישה חודשים בן גוריון מביא אותנו והוא אומר לנו, תבדו את הקיבוץ שלכם, תבדו מבצר ואפשר יהיה ללחום על הדרך. זה מה שהוא אמר, זה מה שעשינו. ואתם, יש לכם פה מקום לראות מה שהיה ומה שיש. תוסיפו לזה את הטרסות שלנו שאתם רואים שם, שעליהם גדל יין נהדר. למה היין טוב פה? לא תודה חשוב, אני מודיע לכם. היין הכי טוב פה בגלל זה שהשקלנו אותו בזהה, את השתילים כששתלנו אותם. והיום זה יום החנוכה של המגדוס, הדור החדש של מדריכים, שימשיכו כשאני כבר לא אהיה ביניכם על האדמה הזאת, תהיה למעלה שם באיזה מקום, ואני מאחל לו הצלחה, וגם לכם. דיינו. פיקוד עובר אליך. מעולה. תודה אליעזר. מכאן אנחנו נמשיך אל נווה אילן. אפשר להמשיך ברכבים, אליעזר? אליעזר? רגע. אני חושב... אפשר להמשיך עם הרכבים, נוסעים פה ישר על הכביש שמאלה כשאתם יוצאים בתחנת דלק, עוצרים איפה שיש מדרגות שעולות למעלה, אחרי השער, בערך 200 מטר אחרי השער הצהוב של מושב נווה אילן. ומי שאוהב ללכת ברגל, אז אני מוביל גם קבוצה ברגל. לא חובה ללכת ברגל בכלל. חוזרים לפה בסוף. שמי שאוהב ללכת, בסוף חוזרים לפה, כן. אז אנחנו פונים פה שמאלה, ממשיכים ישר, בערך 200 מטר אחרי השער הצהוב של מושב נווה אילן, יש מדרגות מצד ימין. אם בסוף חוזרים לפה, אז מי ש... מועצה לשימור אתרים, למדרגות שלפני 70 שנה של יזר עם עוד שלושה חברים בנו פה. למה? בעצם... למה מבצר כזה? שמעתם, אליעזר אמר שבן גוריון אמר תבנו פה מבצר. למה מבצר צריך מדרגות? כדי שהאויב יוכל להיכנס. אז אין שום היגיון בלבנות מדרגות למבצר. מתי בנו את המדרגות? שגילו שהם חלק ממדינת ישראל, שהם ישראלים. אנחנו רואים פה תמונה שצולמה. אתה יכול גם לבוא. כן, בהחלט. אותה תמונה שהראיתי שם. התמונה הזאת צולמה עד כמה שאני מבין, בהוראה של משה דיין מרודוס, הסכמי הפסקת אש. ומשה דיין אומר, תשלחו פייפר, תצלמו את נווה אילן, שתהיה בתמונה, שיראו שאנחנו פה. אז עולה הפייפר הזה, מצלם את המקום, נגמרים הסכמי רודוס, אומרים להם, אתם ישראלים. מה זה ישראלים, אליעזר? ישראלים? איפה אנחנו התייחסנו בכלל לעניין הזה? בן גוריון בא מתל אביב עם קבוצה של אנשים, והוא נואם פה, וקשה מאוד היה להבין את בן גוריון, בן גוריון מדבר איתנו, ואנחנו פה מדברים צרפתית. אנחנו לא מדברים צרפתית. בסדר, הגעתי. אז הוא קם, הוא בא אחרי מלחמת השחרור, ארבעה חבר'ה מאיתנו נפלו. ואז הוא קם לנאום ואומר לנו ככה, כל אחד, חלק חלקים, חד של ירושלים. ואנחנו הבנו מזה, ירושלים, שום דבר אחר. ואז אנחנו... הוא לא בא לבד, הוא בא עם קבוצה של אנשים מתל אביב. אנחנו, היה לנו פה רדיו על מצבר של משאית וקלטנו
משהו מורפל שבגורלי הכריז את פסל בדינה, משהו, ישראל, אני יודע. אז שאלנו את החבר'ה האלה שבאו בן גוריון, שהם ישראלים, אנחנו ידענו שהם ישראלים. לא ידענו שגם אנחנו ישראלים, זה לקח לנו זמן לקלוט את זה. בכל אופן, שאלנו אדם, מה? אמר. אנחנו הוספנו כללה ברוסית, אבל לא אעביר אותה הלאה. בכל אופן, אז הם אמרו, הוא אמר, כל אחד מכם יכול לראות עצמו כבעל חלק 31 של ירושלים. למה? למה? 31? כי היינו 31, הוא כבר אמר לך. אז זהו, ארבעה נפלו, אבל המשיכו לקרוא לנו 31 הצרפתים של נווה אילן. אני הולך עם הכובע הזה, זה ברד צרפתי, אי אפשר להזריח אותו. ושם גילינו את הישראלים. אתם בטח הבנתם את הפירוש של מה שבן גוריון אמר. מה הפירוש? מה הפירוש? תנו לי את התנ"ך שלי, זהו. מה הפירוש? גם אנחנו לא הבנו. עשו לעבוד קשה, אתם הלכתם ברגל, אז פה התעייפתם. בקיצור, חבר'ה, בן גוריון הודיע לנו שרק בזכות המבצר של נווה אילן, רק בזכות המבצר של נווה אילן, הוא יכול היה לנהל את המערכה על הכביש מירושלים ועל ירושלים. עשית אותו כמה שאפשר. ואני לא רוצה שתאמינו לי, אתה כבר חוזר לדבר, תתכונן. אל תאמינו לי, כי אני אשאל אתכם, בשביל להמחיש כמה היינו מעט אנשים, כמה לא היה נשק נורמלי. לא היה. מה ההוכחה, אני אשאל אתכם? על הרוב היהודי בעיר עתיקה. הצלחנו לשמור במלחמת השחרור? לא. אתה רואה שיושב קרוב אליי, זה מסוכן. לא ממש ניסינו גם. ממש לא. הרוב היהודי נופל בידיים של הירדנים. יש 48 הרוגים בקרבות על העיר העתיקה, על הרוב היהודי, ו-48 איש ב-48-9 זה כמו 2,000 איש היום. והרוב הנופל, הגברים כולכם הולכים לשבי, לירדן, שנתיים. הם התנהגו לפי החוק, אבל זה לא היה פיקניק. וכל הגברים, הזקנים והנשים והכלות והילדים והאימהות, כל אחד לוקח קצת פקלאות, עוזב את העיר העתיקה, וכבר לא יחזרו לשם. זהו, פיקוד שלך. תודה. הסכמי רודוס, באיזה שנה? 49. 49. הסכמי רודוס הלכו לפי הנקודות שיש יישוב יהודי ונציגו את המפה? פחות או יותר, כן. עכשיו בן גוריון אמר... איפה שיש צבא, אבל לצורך העניין זה משלט צבאי פה. בן גוריון אמר להם את זה מישראלים כי הוא הסכים שפה זה נקודה ישראלית. כן, פה זה מדינת ישראל. הסכמי הפסקת אש, זה לא הכרה רשמית. הכרה רשמית באה רק 19 שנה אחר כך, אחרי ששת הימים, הכירו רשמית שמה שהיה ב-40 גבולות הרביעי ביוני 67, שהם בעצם גבולות הסכמי הפסקת האש של 49, זה הגבולות המוכרים של המדינה. כמה ימים אחרי הכרזת המדינה בן גוריון הגיע לכאן? שאלה טובה, אליעזר. מה הייתה השאלה? מתי בן גוריון הגיע לכאן? באיזה חודש, באיזה שנה הוא הגיע ואמר לכם שאתם ישראלים? חבר'ה, שלושה דברים לפחות. א', מציע שתכריז שאלות בסוף. בסדר גמור. או בסוף קטע, אחרת אתם תהיו פה עד אחרי שבת. אחד. שתיים. לא להחריב, אלא תהיה... זהו, תספר על המדרגות, זה הרגע לפני שתמשיכו ללכת. ושלוש, על שאלות. לענות בזמן שלך בהפסקה על הספסלים, מקום נוח, ותנהל את העסק. בסדר. אז כמה מילים על המדרגות האלה. אתם יושבים על המדרגות שאליעזר בנה עם עוד שלושה חברים, אחרי שהודיעו להם
שהם ישראלים, שפה זה מדינת ישראל, זה כבר לא מבצר, זה קיבוץ. ואם זה קיבוץ וצריך גישה נוחה, צריך שיהיה אפשר להגיע אליו. אז באותם ימים הייתה פה גדר, לא היו מדרגות, היה חמור טייל, היה אפשר, פותחים אותו רק כשמישהו צריך להיכנס, מוקשים בגדר. הם ממש ממש סמכו על כל כלב או טן שעלה על מוקש, והמוקש התפוצץ לא לידם. הם ידעו, או, ניצלנו מאוד מוקש. ברוך השם. לא הבנתי, מי שם את המוקשים? הם שמו את המוקשים במלחמה, להכין לפני המלחמה. ואחרי המלחמה. בעיקר בקרבות עשרת הימים. איפה הייתה הדרך? אז הדרך זה הכביש. כשנעלה למעלה נראה את הכביש, כביש ירושלים תל אביב. כביש אחד. כביש אחד. שם שופכים אותם 31 בחורים ובחורות, עם אוהלים ולומים ומקושים וכלי פח, צלחות וסכום, שיהיה... דבר ראשון שהם עושים, מגיעים לפה ב-11 בבוקר, משך 5 שעות, סוללים את דרך אפר שתגיע לפה. אחרי 5 שעות, 4 אחר הצהריים. מי הם היו? מי ארגן אותם? פלמ"ח? באופן כללי אפשר להגיד שבימים ההם כל העם היה בהגנה. היו 250 איש בלחי, 3,000 איש באצ"ל, חוץ מזה כל העם בהגנה. זה הגרעין שהגיע הנה בצורה מאורגנת? כן, זה גרעין, המחתרת הצרפתית, הם כולם עלו מצרפת לפה ב-44, מקי. התגלגלו לצרפת בכל מיני דרכים, אליעזר צרפתי יקה, היו צרפתים הונגרים, צרפתים פולנים, מה שמשותף לכולם זה שהם התגלגלו לצרפת, דיברו צרפתית ונתקעו שם כל המלחמה כי לא היה אפשר להמשיך עוד מערבה. הגיעו לעבוד קצת הדתיים בשדה אליהו, החילונים בדגניה, אליעזר יכול לספר שלא היה כיף חיים בדגניה, אקלים לא משהו. ומתארגנים ביחד ובאים לפה. יכול, כן. יכול להוסיף? בטח. בשביל זה צריך לקום לעזור. יכול לשבת את זה. רגע, לא. אני צריך לכבד את הקהל שלי. תוספת טיפה. המדרגות. אנחנו עד 49 סגורים במשלט מחוץ לגדר, זה עולם המלחמה, וסגור הרמטי כמו שברק אמר. אנחנו בעצם לא יודעים אם אנחנו נהיה ירדנים, הירדנים לא רחוקים. שושלת אחת הרים הלאה, זה ירדנים, אנחנו על משלט אחד והם על משלט אחד, אחד על השני, לאורך כביש רמאללה לטרון, מה שהיום כביש מודיעין, קריית ספר וכדומה. או שאולי נהיה מצרים, המצרים יושבים דרומה לבית יוברין, לא יודעים, אנחנו בעצם רק יודעים שנהריה תישאר גרמנית, זה הכל מה שאנחנו יודעים. וזה גם לא התגשם במציאות. טוב, במצב הזה, אמר לכם ברק, משה דיין שולח לצלם, חוזרים לזהו, ואז מודיעים לנו, חבר'ה, אתם בארץ, אתם נשארים בארץ, אתם חלק של הארץ. ואז פותרים את הגדר, מורידים את המוקשים, את התיל וכדומה, וארבעה חבר'ה בונים את המדרגות. מאיפה הם בא? זה סלע שפיצצנו ואבנים שסטטנו בפטיש. דרך אגב, תשימו לב, יש מדרגה של 10 סנטימטר ובדיוק אחרי זה יש מדרגה של 15 סנטימטר עובי. לא התייחסנו לעובי. ככה זה יקם. אי אפשר להוריד עובי בפטישים. לא היה תקן אז. אבל סטטנו חזית ושטח למעלה. ארבע אבנים שוות. היו צעירים, לא חשבו על תקן נגישות. עכשיו, זה אחרי המלחמה. אחרי המלחמה כולנו גילינו מה הדבר אחד. שבחורות זה דבר טוב. קודם כל, קודם היו לנו 14 בנות ו-17 חלוצים
וגם הן חלוצות, ובכלל לא התייחסנו. כל כך היינו עסוקים לבנות ולעשות רק את הדחוף, את החיוני ביותר. לא בא לנו לראש שבחורות זה דבר טוב, אבל כשנגמרה המלחמה, כולנו מאוהבים, כולנו, וכולנו רוצים להתחתן. זה לא שומר הצעיר, פה בלי פתקה ברבנות עבדן, לא מתייחסים אליך. זהו, אז במצב הזה, במצב הזה זה בסדר. אנחנו פותרים את הדרך לחופש, לעולם הגדול, לחיים, פותרים. סוף, גמרנו מבצר, זהו, הדרך לעולם. אני זוכר שסתקנו את האבנים ושמנו אותם, חשבנו, עכשיו מתחתנים, יהיו תינוקות. הם יצטרכו ללמוד ללכת על המדרגות האלה. ואז עם הפטיש, אני צריך להגיע להנה. זהו, עם הפטיש, לא. היינו מעגלים קצת את הקאנט בשביל שהתינוקות שפעם יוולדו לא יקבלו מכות יותר מדי גדולות. חוזר אליך. אפשר לשאול משהו? אני לא בעד, אני... אליעזר, כאן סיימנו, אנחנו נמשיך למעלה, אז עכשיו זמן לשאלות פה. תמשיך, תמשיך. זמן לשאלות פה. כן, בבקשה. שאלתי מקודם שאלה... אתה מדבר עם חרש. חרש מדבר אל חרש. קדימה, לדבר אני יכול, לשמוע לו. מה אכלתם ושתיתם אם היה סגור ואי אפשר היה להגיע? אין לי הסברים, אני את השאלה הבנתי. היה לנו מזל. מה לשאלה שלך? המזל הוא שאנחנו דור השואה. אנחנו גדלנו בעולם בלי חופש, בלי אוכל, והקיבה אצלנו בכלל לא הצטמקה. לא הצטמקה, היא לא גדלה. לא... נשארה מצומקת. אוכל בשפע. כן, קטן. היו לנו פה 15-20 פלמחניקים שרק עסקו בפעולות מלחמות. אנחנו גם בנינו, גם עבדנו, גם שמרנו, גם לחמנו, הכל ביחד. הם רק בפעולות מלחמה, והם התעוננו. אין אוכל, ולנו זה הספיק. איזה אוכל? אוכל מקרי. מה שמשוריין של הפלמח הביא לנו כמה ארגזים של אוכל וכמה זה... אכלנו. ומים? תוסמת וה... ומים? זה האקונומית. היא כל יום הצליחה להכין מאכל אחד. ואז בא לחדר אוכל, אתם תראו אותו תכף, ואם תפסיקו לשאול שאלות, אחרת לא תגיעו. ואז, רגע, שאלה זה קצר, התשובה לא. ואז הייתה מביאה את האוכל, חדר אוכל, ציר גדול, מצקת, כל אחד בא עם הצלחת פח, ומקבל את המנה שלו, וזהו, זה האוכל. וזה בלי מספיק. אוכל אפשר, רגע. אבל בלי מים אי אפשר, תקרנו גם על המים. כן, מים זה הרבה יותר חשוב מהמים. מהאוכל. אפשר להתייחס גם לזה. אתם מצליחים להשחיל שאלות. אתה נתת להם רשות. מים המים. רגע, בסדר, נדבר. הבנתי, קלטתי. אז יום אחד היה בחור אחד שהיה לו מצב רוח לא טוב באותו היום. והיא שמה לו את המנה בצלחת. ואנחנו גדלנו בצרפת, למרות כל המלחמות והרדיפות וכל זה, בכל זאת בצרפת יודעים מה זה אוכל טוב, לא כשר בכלל, אבל מאוד טוב. ואז הבחור עם המצב רוח הזיפתי, הוא אומר, מה? את הדרק הזה את רוצה שאני אוכל? אז היא לקחה את הצלחת והעיפה אותה דרך כל חדר האוכל. וכל מי שישב שם קיבל את ה... את האחוזים שלו. זה מה שקורה לחברה סגורה, הביקורת העצבים, זה עובד וזה גם מביא לפירוק של המקום הזה, אני אתן לברק. מים, יש לנו בור מים פה, בור מים.
שסולל בונה נקטע אותו וזה, ובחור שניקע את הבור של סולל בונה, הדליק שם סיגריה והתפוצץ בתוך הבור. אני רוצה להוציא אותו. בכל אופן, בדרך כלל זה הספיק. אנחנו חניכי פלמ"ח, מה לימדו אותנו בפלמ"ח בענייני מים? לא לשתות! תרגלו אותנו כל כך חזק לא לשתות, שעד היום הזה אני לא יודע מה זה להיות צמא בכלל. ואני שותה רק בגלל זה שהרופאים אומרים שצריך לשתות, וזה עולה לי מאמץ גדול. אז בדרך כלל חיינו על בור המים, וזהו, היו איזה שני מקרים שלא היו לנו מים, אבל לא אכנס לזה. תודה, אנחנו ממשיכים למעלה. איך צריך לעשות את הטורקים? רגע, לא ללכת. עד פה. חצי, אתם רואים חצי. מעבר לבית, החצי השני. עכשיו, תפנו אליי בבקשה לחזית שוק. איפה תעודת הלידה של נווה אילן? מי יגיד? מאחריי. איפה תעודת הלידה של נווה אילן? נו? 46. מה? לא, איפה הכביש? לא, לא באיזה שנה, איפה התעודת הלידה? תעודת הלידה, שאלתי. לא, כביש? שום דבר אחר. נו? שלום, שלום. יופי, שאליתם. שלום, שלום. יופי. נו? מה זה? איפה תעודת הלידה? מחריי! אף אחד בא איתכם. אתם לא רואים את הכביש? פה למטה, הראשון פה? נכון שכבר העצים גדלו ובקושי רואים את הכביש. הכביש מספר 1? אבל זה הכביש! ומשם הלכתם ברגל לפה ביום... בגלל הכביש הזה, בן גוריון אומר לראש הקרן קיימת, אני צריך מקום מבשר קרוב לדרך שאפשר יהיה ללחום עליה בגלל הכביש הזה. עכשיו אתם חופשים. קח פיקוד. שם הורידו אותם? בסדר. אבל מיזוג אוויר היה לכם. שם הורידו אותם? למה הוא רצה דווקא? תראה אותו בזמן הנכון. זה העמדות הראשונות שבנינו, ופה למדנו לסטט אבנים ולבנות בהם. וזה עומד בלי בטונים 70 שנה, ואף אבן לא זזה. זהו, אז כאן אנחנו יכולים להגיד תודה לבורא עולם שנתן לנו צל, ועל הצל הזה אני רוצה לספר סיפור אהבה גדול. אם אנחנו מסתכלים בתמונה, חבר'ה, להתיישב, להתארגן, אפשר לראות בתמונה שיש עץ אחד. איזה עץ? לא זה. אתה מצאת אותו בתמונה? כן. איזה עץ? עץ חרוב, העץ ההוא, עץ יחיד שרואים פה בתמונה מתשה. אני לא רואה, אבל לא חשוב. שלום, שלום. יפה. אז אליעזר יכול להגיד שהוא היה פה אחראי על... אחרי 10 שנים על הגינון, על החקלאות. חקלאות. מה גידלתם פה? גידלתם תפוחים? תפוחים, שזיפים. זהו. זהו. הזמנו אותם לכתובה והלכנו להביא את השתילים. עוד מעט נספר עליכם. רגע, השתילים הלכנו להביא באמצע מלחמה באוטו שלנו, מסעית משוריינת. כשאני הודעתי לוועדת משק, אני צריך את האוטו בשביל להביא שתילים. אמצע מלחמה, אף אחד לא התווכח איתי, אף אחד לא אמר אפשר לדחות. היה לנו כל כך חשוב, הכנו בורות וטרסות ובורות של לשתול, שלא עלה על דעתנו שאפשר לדחות את זה בעוד שנה. לא דחינו כלום, נסענו עם השיירה, עם ה... בדיקה של הבריטים שבדקו אותנו, ואחר כך עם הירי של הערבים, והגענו לחולדה ומחולדה לגזר ואחרי גזר לרחובות, וראינו אנשים הולכים, ילדים הולכים לבית ספר,
ואנשים יושבים בבתי קפה, ואנחנו באים מלב המלחמה הקשה ביותר. זהו, אז לקחנו את השתילים, עמדנו בלילה בבוץ, ולמוחרת לקחנו אספקה להנה על המסעית, היינו על הנסיעה הזאת, ואף אחד לא עלה על דעתנו שלא כדאי לסכן את המסעית ואת שני האנשים שנסעו הנהג ואני בשביל השתילים. זה לא עלה על דעתנו. אבל לטבע יש דרכים משלו, ולעצים יש דרכי רבייה הרבה יותר מתקדמות ומפותחות משלנו. והחרוב במקרה הזה דומה לנו, צריך עץ זכר ועץ נקבה. אבל היה פה רק זכר, אין נקבה. אז מה הוא יעשה? תחליף את המין. הוא הביא לעצמו נקבה. לא ברור איך. אליעזר היה פה 10 שנים, החרוב היה לבד. הלך ל-40 שנה בנגב, חזר לפה, יש פה את החרובה הזאת. ועוד מלא מלא ילדים חרובים בכל מקום. אז אפשר לקטוף קצת חרובים ולאכול, הם טעימים מאוד. וזה גם נותן לנו את הצל שבקיץ, שכל כך כל כך חם בשמש, פה נעים. רוח, בריזה, אקלים של הר, אקלים טוב, לא כמו בית גניה. בכל מקרה, אנחנו, מאיפה שאנחנו נמצאים, אנחנו רואים חצי מהאתר, מעבר לבית של אפנדי טורקי, שהיה פה עוד לפני שהגיעו. יש את החצי השני של האתר, ורואים את העמדות. עמדות שאחר כך היו וילות. אבל כרגע נסתכל עליהן בתור עמדות. בצור? עמדות, בונקרים. עמדות, בדיוק. מגיע לפה מאיר בס רבינוביץ', הוא אחראי על הביצורים בירושלים. והוא אומר, צריך להגן פה היקפי, 360 מעלות. 5 עמדות שם. מסמן איפה? הוא רואה את העמדות שאנחנו בנינו. כן, זה עמדות שהיה להם קודם. כשהגענו, ופה בעמדות האלה למדנו לסטט, לשבור סלעים, לסטט אבנים, וזה עומד 70 שנה ו5 חודשים בלי בטונים, ואף אבן לא זז. ומזה אני מוכן להיות גאה. ואני גם גאה בקיר הזה שעומד שם. אתם תראו אותו שנעבור על ידו. זה פאר העבודה העברית עם כל הנשמה. בכל מקרה הוא אומר, צריך 40 סנטימטר בטון, צריך פרזול. אז הוא אמר צריך, הם אומרים על צרפתים שהם עצלנים, אבל הם לא היו עצלנים, היו צרפתים מכל מיני מקומות אחרים. אמר שצריך, צריך, אבל איך עושים את זה? מאיפה מביאים את כל החומרים פה? בעיה של מלט לא הייתה, כי מלט אפשר להביא במשוריין של הפלמח. הבעיה הייתה חצץ. אתם יודעים כמה חצץ נכנס למבנה כזה? 40 סנטימטר מכל כיוון? אז הם הכירו, הם עשו פה אימונים בכל מקום, בקריית ענבים, במעלה החמישה. ובמעלה החמישה הם רואים מחצבה נטושה. אליעזר לא כך שם לב אליה, אבל היו אנשים שהם טכנאים, אחד אפילו מכונאי, איך הוא נהיה מכונאי? היה לו אופנוע בפריז. הוא מבין במנועים, הוא מכונאי. בכל מקרה, מצאו שם מכונה נטושה שאף אחד לא השתמש בה כבר 30 שנה, כל הזמן שהבריטים היו פה, והוא אומר אפשר לתפעל אותה. 16 בחורים מנסים לתפעל מכונה שלא עובדת כבר 30 שנה. איך זה הולך, אליעזר? הם מפרקים את הדבר העצום בגובה העצום. היה לזה גלגל תנופה יותר גבוה ממני, ואני הייתי יותר גבוה, אני מצטמק. אז גלגל תנופה כזה שצריך היה להכניס אותו לתנופה, לחבר מנוע, ואז זה צריך היה לעבוד. פירקו את זה, עבדתי, לשלושה חלקים עם העגלה, עם זוג הפרדות, הביאו את זה איפה שעכשיו מגרש החנייה. פירקו כל בורג ש...
חילקו, חיברו חזרה, ואז כל הבחורים, היה לזה גל מוט מהעץ, עוד קצת יותר, מהעץ עד הנה, ואז 16 בחורים נשכבים על המוט הזה, להכניס אותו לתנופה, וכשזה בתנופה מחברים, ואז זה צריך לעבוד. זה לא עבד. זה לא עבד, וזה גמר אותנו. אנחנו נשארנו לשכב על האדמה עם הלשון בחוץ, אפס כוח, מינוס כוח, וז'ולו היה מכונאי עם האופנוע בפריז, אז הוא אמר, חבר'ה, זה יעבוד, זה יעבוד, אני שמעתי זה ורוצה לעבוד, זה כבר עובד. פעם אחת, עוד פעם אחת, אנחנו נשבענו שלא ניגע יותר בדרך הזה. אז הוא תיקים אותנו בכוח, עוד פעם אחת, פעם אחת. ממזר, זה עבד. ואז עשינו את החצץ, שאיתו בנינו את כל זה. הכל ביד, ואני יכול, אתה נתת לי זכות דיבור עכשיו, תיזהר לא לעשות את זה יותר מדי. בכל מקרה, אנחנו כשעבדנו על העמדה היותר קדמית, עם חבר אחד, הכל ביד, אפילו מרבלת בטון, אין כלום, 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 ביד. ואז אני עם חבר ממולי, אנחנו ממלאים את הדליים של הבטון, ואז הגיע פגז, הוא יספר לכם איפה הסוללר ממול, הגיע פגז, הספוצץ על ידינו, נס משמיים, לא נפגענו, ואני, הצרפתים של נווה אילן היו באחוז גבוה של יקים, מקולקלים, אבל יקים בכל זאת, והיה עוד קצת בטון, ואני עושה סימן לשותף ממני, בו נמלא את הדלי האחרון, והוא כל כך התעצבן עליי שהוא העיף עליי את העץ, וטוב שהיו לי ריאקציות של שולחן פינג פונג. דורתי את הראש, אז העת הזאת עברה לי מלמעלה. והוא כל החיים אחר כך, הוא הצטער והוא ביקש ממני סליחה. בכל מקרה נמשיך על... אחת הפעמים שהם טוחנים חצץ במלוא מובן המילה למטה. כן, ופתאום פגז נופל ממש צמוד עם כל החום והאבק שהיה מהתחינת חצץ, יש עוד יותר חום ואבק, והם חושבים יש עכשיו הפגזה, הם רוצים להרוג אותנו, בטח אחרי ההפגזה יש התקפה, יעלו לפה. קלאוזביץ' אמר, הפגזה זה להכין התקפה. אז הם 16 בחורים למטה, אחד פה למעלה עם פצע ברגל בעמדה בתוך הבונקר הסגור, ועוד 14 בנות, 14 חלוצות. מה יעשו 16 בחורים שנמצאים למטה? חושבים, הוא תכף מגיע ההתקפה, ופה למעלה כמעט רק הבנות. רק הבנות והבחור. אז מה יעשו? נו? יסרקו חצץ. ירוצו למעלה. כמה זמן לוקח לרוץ משם למטה, איפה שהתחלנו את המדרגות, לפה למעלה? 5 דקות. 20 שניות. אז זה תלוי, תוך כדי הפגזה 45 דקות. כי רצים, נופל פגז, משתתחים, מחכים, ממשיכים לרוץ עד הפגז הזה לפה. זה סוללה של 4 תותחים. 4 תותחים שנמצאים ביאלו, 7 קילומטר בערך מערבה מפה. רכס תותחים. באותו זמן הם חשבו, יורים עלינו פגזים, מנסים להרוג אותנו. אחר כך אליעזר שומע בקשר, בגרמנית. לא באותו זמן. לא באותו זמן, אחר כך, אמרתי. סליחה. לספר. אני חייב להוסיף את התערבות בורא העולם, או הגורל, או הכוכבים, תיקחו לזה איך שתרצו, בתוך החיים שלנו. הבנות בתעלות קשר, פתוחות. הבת תותחים יורים אחד אחרי השני. 15 בחורים בשטח פתוח מול התותחים, הם רואים אותנו בטווח ישיר. בהתחלה חשבנו שהם רוצים להרוג אותנו. עם הזמן למדנו שכל פעם שמשעמם להם, הם
מפעילים את הלונה פארק ורואים אותנו מקפצים. זה כיף של לונה פארק. 15 בחורים בשטח פתוח עם הפגזים מלמעלה, 3/4 שעה. בן אדם אחד נפצע בהתקפה הזאת. מי? מישהו מנחש? אתה. זה שבעמדה שיש פתחי יריעה של 12 סנטימטר, הוא מקבל רסיס ברגל, והוא כבר לא הלך. אחרי שהתפזרנו, הוא פתח בית חרושת לחולצות אופנה. שנת 50, יוזי טרף, אולי מישהו לובש חולצה משלו. הוא כבר לא הלך, רק עם רגל סגורה. לא יכול היה לכופף אותה. נו, אז תגידו שבורא עולם לא נמצא איתנו. תמשיך. איפה הייתי? בקשר. מאוחר יותר, אליעזר שומע בקשר בגרמנית. מה אמרו? תיתן להם קצת. כן. אם תמרדתם הרבה, אז אני תרקל לא אמסרון. גרמנית עממית. לך היה אסור לדבר גרמנית עממית, רק בוהה, אבל הבנת את העממית. והוא שומע תיתן להם קצת. היה פה יועצים מגרמניה, מרוסיה. יועצים לירדנים? כן. מגרמניה? כן. מלחמת העצמאות, אי אפשר להבין מי הגיע לאן ואיך ולמה. רגע, אבל זה סוללה של הליגיון. כן. מעניין, כי זה פיקוד בריטי. פיקוד בריטי, יועצים גרמנים. יועצים גרמנים ב-48. גרמנים עוד עסקו בצבא. מאוד מעניין. אתה לא אמרת, אבל אני נולדתי בברלין. אני צרפתי מפוקפק. כשנולדתי בברלין, אז כשאני שומע גרמנית, ועברתי את השואה באירופה, ואני שומע גרמנית ברדיו, אתם יכולים לתאר לעצמכם את הרגשה. לך הלאה, אתה תהיה פה עד בסוף שבת, אתה לא תגמור. בסדר, נהיה. לאן אתה ממהר? אני לא ממהר. אני היחידי שלא ממהר. אין לי בעיות עתיד. העתיד שלי מובטח, אני בן 92. אז למה אני ממהר לשם? תמשיך. בסדר. רגע, אתה צריך להשתיק. זה היועצים. כן. במקרה הזה זה היועצים שהם אמא שלי. לקחתי סבל הפלמח היום. יפה. בכל מקרה, כשהגיעו לפה, שמענו על יאלו שירו עליהם. עוד סיפור אפשר לספר. היה באופן, את האדמה הזאת קנו מאבו גוש. עם אבו גוש היו יחסים טובים. למען האמת, עם רוב הכפרים פה היו יחסים טובים. חוץ מסריס. חוץ מסריס. בסדר. יחסים על כל הרצף, הכי גרוע סריס, הכי טוב אבו גוש. כשקונים את האדמה מאבו גוש, פה הר טרשים, אין פה שום דבר. כמה תעלה אדמה כזאת? מעט או הרבה? שאל איזה אישה. ליהודים זה הרבה. יפה, כל הכבוד. אם היהודים רוצים את זה, זה עולה הרבה. ובן גוריון אמר שרוצים את זה. הם מבינים את זה? זה עולה הרבה. כבר כמה עשרות שנים, שכל דבר שיהודים עושים פה... 100 שנים. צודק, 100 שנים. מאז אמצע המאה ה-19, כל דבר חדש שיהודים עושים בארץ, עושים את זה על אדמות שקונים מערבים. ערבים רצו למכור את האדמות, רובם הגדול. רצו שיהודים יהיו פה, רצו לקבל את הכסף, רצו להיות ביחד. כסף, כן. נתלם להם מכל הבחינות. כן. הם היו מאוד מבסוטים שיהודים באו לנו. כן. וכל פעם שבשדה שכחו פה מחרשה, בלילה המחרשה נעלמת, חוזרים בבוקר, לא רואים אותה. שואלים את המוכתר של אבו גוש, איך קוראים לו? מחמוד רשיד. מחמוד רשיד. המוכתר של אבו גוש, נעלמה לנו מחרשה. בסוף היום המחרשה חוזרת בלי בורג אחד. מי שלקח אותה לא היה צריך את המחרשה, היה צריך את הבורג. כן. אם אתה כבר מדבר על גניבות, תדבר על גניבה יותר ככה. נבלה ניסטית. אנחנו מכינים בורות לעצים, חוטפים
ממלאים באדמה, ואז צריך לבור להכניס מה? זבל קר. מה זה זבל קר? זבל צון שמתפרק לאט מאוד שהשתיל יתעורר ויהיה לו זבל שחי ויוכל להשתמש. מאיפה משיגים את זה? מפה. הולכים ואוספים את הגללים של הצון וממלאים שק. אתם יודעים כמה עבודה זה? שק כזה, ואז השקים היו גדולים ככה, לא קטנים. שק כזה זה 5 ימי עבודה, לפחות של 12 שעות עבודה. יום עבודה בנווה אילן זה כל זמן שיש אור, אין משהו אחר. בכל אופן, מילאנו שק כזה בשביל כל הנטיות שלנו, וגנבו לנו אותו. שרנו אותו בשדה, גנבו לנו. הלכתי לפקוד אצל מחמוד רשיד באבו גוש, והוא הבין שזה עבדה גדולה, הוא אומר, בסדר, על הרסי, אני אטפל בזה. בסדר. אז הוא טיפל, והשק חזר לאותו המקום שהוא היה, ריק. מי לימד אתכם שצריך זבל צון? היה המוכתר של קריאת ענבים, נכון? לנו פה היה 3 חודשים, נתנו לנו את המוכתר שלנו מקיבוץ קריאת ענבים. קצת היסטוריה קצרה, קריאת ענבים עולה ב-29 בין הכפרים הערבים מכל הצדדים, בית נקופק, אבו גוש, כולם לבד, יישוב אחד, רוסים, רסים ככה מן הגזע ההוא, אולי יש איזה צאצאים של רסים כאלה גם פה, והם חיים יחד עם הערבים, אפשר להגיד, עד 38 כשעולה קריית מעלה 5, ואנחנו ב-46, ואנחנו מבודדים לגמרי לעולם של צלעים וקוצים, אין אף אור בלילה, שום אור, כלום. כך. אז הוא מגיע לפה, הוא נמצא איתם 3 חודשים, מלמד אותם פחות או יותר כל מה שיודעים, על להקים ביצורים, על לבנות, על לעשות חקלאות. קצת ערבית. ערבית, כל מה שצריך כדי לשרוד פה במרחב. הם היו פה בקריאת ענבים 15 שנה לבד, לפני שקמו מעלה 5. אחר כך קמים נווה אילן וצובה, 4 יישובים על הדרך לירושלים, זה מה שמגן על הדרך לירושלים. כשהגיעו לפה, 11 בבוקר, פוגשים אותם 40 איש מקריית ענבים. כבר אמרנו, 40 איש בתש"ח זה כמו 2,000 איש היום, ביחד סוללים את כל הדרך לפה. והמוכתר עוד נשאר פה 3 חודשים לעזור בכל דבר, רכב כל היום על הפרדה שלו הלוך חזור. איך קראו למוכתר של קריית ענבים? אליעזר. ליסר! ליסר. יום אחד גם אתם קיבלתם פרידה, נכון? אפילו 2. 2. 2 פרידות. ומה קרה איתם? בשביל מה הפרידות? אנחנו עם אבנים מפוצצים, יש לנו קצת חומר נפץ, ואנחנו מאוד מאוד משתדלים לא לבזבז אותו, אבל פה ושם צריך לפוצץ איזה סלע, ואחר כך אפשר לסטט את האבנים, וכשצריך להעביר אבנים צלעים וממקום למקום, זה לא הולך. אז יש לנו מסחלת ברזל, למטה היא עוד מונחת מאחרי הבתים של השנים הראשונות. מסחלת ברזל עם זוג פרדות, ויש לזה דלת שאפשר להוציא אותה, לגלגל את האבן, את הסלע, על הבלומים, על המסחלת, לשים את הדלת חזרה, והפרדות מביאות את זה למקום שצריך. ומה קרה לעגלון של הפרדות? זה עצוב מאוד, זה עצוב מאוד. אמרתי לכם שארבעה מהחבר'ה שלנו נפלו, והראשון היה אליעזר בחור חמד שהיה עגלון, ירד עם העגלה, עם המזרח לטרסות פה הראשונות למטה, אתם תראו אותם,
וירו בו וגנבו לו את הפרדות. אז זה היה צער עצום, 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 עצום. והערבים אידיוטים, אם הם היו אומרים לנו שהם רוצים את הפרדות או שהם חייבים, היו אומרים לנו שנשיל להם אותם בלי כוונה להחזיר, והיינו נותנים להם בכיף. אבל הם לא ביקשו והרגו את הבחור, גנבו את הפרדות ופרדות חזרו. אני אמרתי למוכתר שנא להחזיר, הבחור כבר לא חזר. הלאה, הלאה. טוב, עוד סיפור שאפשר לספר פה. היה להם מקלע אחד במקום, היה מוצב פה איפה שלא רואים, ובלילה היו יורים. כמו שמיאלו היו יורים לפה, הם הבינו שאם אנחנו יורים, אז הם מבינים שאנחנו ערניים, הם לא יירו. אז הפלמ"ח היו פה, 15 חבר'ה של הפלמ"ח, עם נקודות בכל מקום על כל הגבעות מסביב, אבל רק מקלע אחד. איך ידעו שיש לנו עמדות פעילות בכל מקום? מעבירים אותו. מעבירים את המקלע כל לילה. המקלע עושה סיבוב בכל העמדות, כל אחד יורה פגז אחד. צרור אחד. צרור אחד, כן. ובסוף חוזרים לפה. אנחנו ערניים פה. אם דיברנו קצת על היישובים באזור, אז אפשר גם לראות אותם, להסתכל. אז פה מאחורינו, אנחנו רואים את תחנת הדלק, הלוויינים של בית האח הגדול, איפה שבאנו. משמאלם, קריית יערים, טלסטון, יישוב חרדי. מעל טלסטון רואים את אבו גוש, בגבעה השמאלית, מריה של ארון הברית. סתם ככה אתה... גבירתנו של ארון הברית. סתם ככה אתה מבלבל סיפור ואני... אני... אתה צודק, סליחה, טעות שלי. איך אני יכול לסבול את זה? טעות שלי. טעות שלך, אז תתקן. אז הכי חשובה והיסטורית במלחמת השחרור זאת באילן. אבל יש מקום שהוא להיסטוריה של העם היהודי יותר חשוב מנווה אילן. זאת הגבעה הזאת ממול. קריית יערים. מישהו יודע מה קרה בקריית יערים? ארון הברית. ארון הברית. הוא עמד על הגבעה הזאת, וזה מקום התפילה היהודית הראשון בהיסטוריה. קריית יערים. עד אז זה רק אוהל מועד, מקום על שמובילים ממקום למקום. פה מקום הראשון שעולים לתפילה יהודית בהיסטוריה של העולם. אז זהו. יש לזה סיפור עם המשך, זה הפך למפקדה של תעזור לי בשם, תעזור לי בשם. אני לא יודע. מיקי סטון. הגנרל מרקוס. מיקי סטון. מייק סטון, אנחנו קראנו לו מייק, הוא היה מפקד האזור, מייק סטון, דוד... מרקוס. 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 מרקוס, מרקוס, בדיוק. אני עם שמות לא שווה. והוא היה הולך ברגל במפקדה שלו מן ההר ממול ועד קריית ענבים. שם קריית ענבים, המטה אזורי. והיה עומד פה, אנחנו ידענו טיפה אנגלית, טיפה, טיפה, טיפה. בשבילו זה היה משהו, מתנה משמיים, כי הוא עבד עם פלמחניקים ועם אחד מהם היה ממנצ'סטר, הוא גם לא עומדי. רצה לדבר אנגלית, מרוב שנאה לאנגלים. אז פה לנו לא היו בעיות כאלה. והוא ישב בקריית יערים על הגבעה, במנזר, הנזירות שהיו שם, הצרפתיות עזבו במלחמה, ושם הוא נהרג, מי הרג אותו? השומר שלו. הוא יצא, תסלחו לי, לעשות פיפי, ופה קרייר בלילה. אז הוא התעטף בסדין לבן, השומר שלו רואה דמות בלבן על יד החלון של המפקד, צועק מי שם, מי שם, מי שם?
מייק לא ענה. אז הוא הרג אותו. זהו. זה היה לנו יום עצוב מאוד, עצוב מאוד. עכשיו משהו משעשע מאוד. למעלה היום יש בית ספר של בני ברית, פנימיה, יוצא מן הכלל. הם מאוד אוהבים את המקום הזה, באים מטיילים פה, משחקים. אני גם אוהב אותם מאוד. ואז יש המנזר, הנזירות חזרו להפעיל אותו. הן כבר לא גרות פה, הן גרות למעלה בתוך המנזר של הגברים. יש שם מורה דרך, אני מאוד ממליץ שמי שלא מכיר את המנזר למטה בבוגו שיגש לשם, שווה שווה. אוליבייה זה המורה דרך, הוא צרפתי ואנחנו מדברים, אני מכיר את הכפר שלו, חברים טובים מאוד. בכל אופן, המנזר שייך למסדר הכי אנטישמי, הכי קיצוני שיש בין כל הנזירים והנזירות. זה נזירות צרפתיות קתוליות ששונות יהודים. אנחנו בשבילם כולנו רוצים ככה, בלי להיכנס לפרטים. איך קוראים למנזר, למסדר על הגבעה הזאת, איך קוראים לו? מריה של אהרון הכהן. נוטר דאם? דה לארג' דאליאנס. דה לארג' דאליאנס, כלומר, גבירתנו, זה הם ישו, ימר שמם. אז גבירתנו של אהרון הברית. הקתוליות, נזירות, יושבות במסדר ששמו גבירתנו של ארון הברית, עכשיו תצחקו. זה המנזר שבקריית יערים. דיברתי יותר מדי. מה? זה שבקריית יערים, לא באבו גוש למטה. אני מדבר על קריית יערים. ומה שעוד בקריית יערים, השנה התחילו לחפור שם חפירה ארכיאולוגית שמסתיימת היום בדיוק. יכול להיות. שהתחילו לחפור השנה. אני לא חושב שמצאו, אבל הסיפורים קיימים. אני לא יודע. הסיפורים קיימים. אוקיי, לא, לא. חבר'ה, תזוזו מפה, בא איתך. אני... עוד רגע, עוד רגע, אליעזר. אתה רוצה להיכנס לאמצע צוות, שבת אתה? עוד רגע. אני רוצה לעשות שבת עצמת. אז אם סיפרנו על מיקי מרקוס, אז נסגור סיפור עם משה דיין. משה דיין נבחר להיות מי שמלווה את גופתו של... מיקי מרקוס, מיקי סטון, חזרה לארצות הברית, משתתף שם בלוויה, מדבר עם קציני שריון אמריקאים ממלחמת העולם השנייה, שואל אותו, מה הדבר הכי חשוב במלחמת שריון? אומר לו גנרל אחד, אש ותנועה, כל הזמן תיסע כמה שיותר מהר ותירה לכל הכיוונים. הוא חוזר אחרי זה, מקבל אחד המבצע הראשון שהוא מקבל זה להשתתף בכיבוש של רמלה לוד, מבצע דני, שם דני מס. נכנס לרחוב הראשי של לוד, אומר בקשר אין לי ברקסים, לא יכול לעצור, נוסע ישר, יורה לכל הכיוונים. רואה שהוא הגיע לכניסה לרמלה, מסתובב, נוסע ישר חזרה, יורה לכל הכיוונים, תוך רבע שעה, 20 דקות, כל ערביי לוד מרימים את הידיים למעלה, נכנעים. משה דיין, זה היה לפני ששמעו עליו, משם התחילו לשמוע עליו והוא התחיל להיות אחד המצביעים הגדולים. גדוד הפשיטה 89. כן, נמשיך את התצפית שעשינו. אז משמאל לגבירתנו של אהרון הברית, רואים למעלה את הר אדר, למטה את קריית ענבים. עוד משמאל את מעלה החמישה. איפה תורא את הרדאר? הרדאר הכי למעלה. למעלה. הכי למעלה הרדאר. הרדאר שהיה הרדאר. אתה רואה את הצריפי עץ מולך? כן, זה יד השמונה. מעליהם רואים את החלק העליון של קריית ענבים. עוד למעלה, מצד ימין, הרדאר. לא, מעלה חמישה משמאל. אבל הבית מלון של מעלה החמישה הוא בצד ימין. זה המלון החדש שלהם.
נמשיך לצד השני של הכביש. מה אנחנו רואים ממול הכביש? מי יודע? הצד השני של כביש 1. גבעת יערים, ונמשיך עוד על הרפס. שורש, שריף. גבעת יערים, רמת רזיאל, כיסלון למטה, ולמעלה שם אחר, רואים את שורש. נתקדם עוד מעט, נראה. שורש, שריף. בית מחסיר, בית מאיר, המקום שיהיהם פה זה בדיוק מולם. בהר הגבוה זה הר הטייסים, שם למעלה ממול השמורת טבע הכי יפה של סחלבים בארץ. כשהשיירות עוברות למטה, מבית מחסיר, מסריס, יורדים כדי לסגור אותם. המקום היחיד שיכול למנוע מהם לרדת כדי לסגור את השיירות זה פה, נווה אילן. המוצבים של הפלמ"ח מסביב, והמשלט פה. זה המקום היחיד שיכול למנוע מהם מלסגור את הכביש. לכן בן גוריון אומר, פה צריך מבצר. כי פה זה מול איפה שקל לסגור את הכביש. נמשיך לעוד סיפור אהבה אחד, לתוך הבונקר, וילה לזוגות צעירים פה. הללויה לעולם. הללויה, ישירו כולם. אליעזר, בוא תשיר בפנים. הללויה, על מה שהיה, ועל מה שהיה. יכול להגיד לכם שפה היה שלט, עמדת לוחמה, בית לזוגות, לזוג צעיר, ומישהו גנב אותו. מצחיק, לא? יאללה, להיכנס, לעשות מקום לכולם, לא? בואו, ותאמינו לי שבנינו אותם, לא חשבנו על הקוסטיקה, תאמינו. אמרנו שזה עמדת לוחמים, מה לא בסדר בעמדת לוחמים הזאת? זה לא מדי, לוחם מדי. חיילים, נו? מה לא בסדר? חיילים, מה מתאימים? וגם בולטת מאוד מהמנות. אחד היא מאוד בולטת, רואים אותה. נכון. אבל זה חלק מה... החררי ירי מאוד גדולים. זה לא חרכים. וחלונות. כן. אחת. אני מכניס אתכם קצת לענייני פלמ"ח בכל זאת. איך קובעים מקום של עמדה? לפי אמת הקטן. מה זה אמת הקטן? אלף, איש. מ', מחסה. ת', תצפית. וכבר האחרון ברשימה זה מה נון, נכון? מה זה נון? לא חיות. זה בסוף. אז ככה עשיתי מכם קצת פלמ"ח, ואני לכבודכם ענדתי את סיכרת הפלמ"ח של לאשר שאני באמת אמין. הסיפור הוא באמת הסיפור.
תעבור עניינים. בכל מקרה, אז אש, אנחנו שולטים פה על חלק לא קטן, חמש עמדות לוחמה כאלה. אבל אין חלונות. אבל אז לא היה חלונות, אז היה חלונות חיי ירי. שבי ירי. 12 סנטימטר. זהו. והעמדה שהייתה לי, ששם נולדו שני ילדיי, חבל שאתם מבטחים עלינו, חבל. והייתה לי גם עמדה כזאת עם אשתי, ושני הילדים הראשונים שלי נוצרו בעמדה הזאת, 2.5 על 2.5 מטר, מיטה של הסוכנות, מטר, משפחתית זה מטר. ליחיד זה 70 סנטימטר. זה לא הפריע לבן שלי, הוא גדל עד 2 מטר ו-3 סנטימטר. תמשיך, אל תצא לחופש. אז אם דיברנו קצת על גדלים, אז כשהיא הופכת להיות וילה לזוגות צעירים, בעצם איך הסיפור קורה, נגמרת המלחמה, פתאום כולם אוהבים, חוץ מה-31 בחורים שהיו פה, בעצם 27. קיבלנו גם... זה, אבל קיבלו תגבורת מצפון אפריקה. עולים חדשים מצפון אפריקה, איזה שפה מדברים? צרפתית. הם היו לפני זה בגבע, לא כל כך הבינו אותם שם, הם לא הבינו גם את מי שהיה בגבע, אבל לאן ייקחו אותם? הקיבוץ הצרפתי היחיד בארץ, קיבוץ דובר צרפתית יחיד, נווה אילן. אז מגיעים לפה עוד 30 זוגות? הם היו 28, כן. 28 זוגות, מצפון אפריקה. גם אלה. כלומר 56 אנשים? כן, כן. גם כולם, מרוקאים, אשתיים, אלג'יראים. וכמו שאמרתי, כולם מאוהבים, כולם זוגות, כולם רוצים להתחתן, לא מחר, היום. מי יקבל? יש פה 5 עמדות לוחמה בפוטנציאליות וילה לזוג צעיר. מי יקבל עמדת לוחמה כזאת? וילה, וילה. הוותיקים, איזה ותיקים? מי שנמצא פה ותיק? לא. הזוגות הוותיקים. עושים דיון, מי ראה את מי מתנשק איפה קודם? מי שהחליף בת זוג, הלך לו התור, כבר לא יקבל? לא היה כדאי להחליף? אז לפה מניעים שמוליק ושושיק. מיטת סוכנות, מה היה הרוחב שלה? 70 סנטימטר. ליחיד. אבל הם זוג, אז מטר. מטר זה בסדר, אנשים שאוהבים, אני נשוי טרי, אני יכול להגיד, יש לנו מזרון מטר, זה נהדר. אבל... מה לעשות? זאת עמדת לוחמה, זה לא וילה. יש פה חיסרון אחד גדול. מה החיסרון? אין מספיק אוויר. חלון קטן. אוויר, מילא. יוצאים החוצה, יש אוויר. חם. חושך. אנחנו בהר, לא כל כך חם פה, רוב השנה חורף, אבל חושך. חושך. שושי אומרת, שמוליק, חשוך לי. לא טוב לי פה. מה שמוליק יעשה? פותח חלון. איך הוא פותח חלון? מקונגו. מטענים קטנים. חומר נפץ ונשאר. הוא מצטט. עם פטיש ומסמר. פטיש. 4 חודשים? לא מסמר, מסמל. 4 חודשים, עובד כל לילה, 4 שעות, ישן עוד 2 שעות. מציב לעצמו 2 שעות לישון. ויתר הזמן... דופק עם פטיש ויזמר על הקיר בטון. בשביל מה? שיהיה אור. בשביל מה? שלא תהיה מאושרת. לא, שהיא לא תהיה עצובה, שושי. מה שושי עושה בזמן הזה? אנחנו יכולים לעסוק קצת בפסיכולוגיה. מישהו מהחבר'ה ששמע את הסיפור אמר, איך שושי יכלה לישון עם הדפיקות של הפטיש? אז אני אמרתי לו, בשבילה זה היה שיר ארץ הכי טוב שהוא חוצב לחלונות. כן, אנחנו נמשיך לצד השני של האתר. כאן פטיש אחד. של מי הכביש הזה? הרומאים? אה? רומאים? אלוהים, אתה אמרת? הרומאים.
רומאים. איזה רומאים עליך? זה סלע טבעי, ישר משמיים. בורא עולם תכנן את דרך המשמר מסביב לאתר. ותודה לו. עשה את זה טוב. תסתכלו פה ככה על הקיר שאני גאה בו. אני יכול להגיד שאני לפני חודש בערך פעם ראשונה בחיים בניתי טרסה. עבדנו 10 אנשים, כמו חמורים, יום שלם, לבנות קצת טרסה כזאת. אנחנו לא סוטטנו את האבנים. אנחנו מצאנו את האבנים ושמנו אותם כמו שהיו. לא, אנחנו לא. אנחנו סוטטנו וזה בנוי בשיפוע. וזה עומד כ-70 שנה, בלי בטון. אני עוד לא שאלתי מה המשמעות של המקרים על העצים. לא, לא, זה כנראה מהם, אני נראה עשו פה איזה מדידה וזה סימנים של מודד. בירושלים, כשאתה עובר למערב, מה אתה מקבל? את הבריזה. הבריזה הזאת תמיד יש לה אפילו בברך. אתה לא רוצה לעבוד? אני רוצה שישמעו גם אותך. לא, לא. גם אותי וגם אותך. שיש לי מה להוסיף, אני מוסיף. אני צריך להעביר אותך בטסט של מדריך. יאללה, תעבוד. אל תבזבז זמן, זמן זה יקר. אוי, אליעזר, אני רוצה שישמעו עכשיו קצת אותך, בסדר? זאת לא המטרה שלך. טוב, זה עוד אחד העמדות, נמשיך קצת. אמרנו תודה רבה לבורא עולם על הבריזה, תודה לו. הייתה רוטציה בין הזוגות? תפתחו את העיניים, תפתחו את הנשמה. איפה גרתם חוץ מהמבנה? זה יתברר עם הזמן, זה יתברר.